שלום. וברכה. Mhm. נהגינן להטביל פרוסת המוציא 3 פעמים במלח, ולא לזרוק המלח על הפרוסה. לא יודעת מי זורק מלח על הפרוסה, בעיקרון זה שמים על השולחן וטובלים 3 פעמים. יום ב' דחג השבועות תרכ"א בסעודה, סיפר הצמח צדק, נקודותיים. יום ב' דחג השבועות תקנ"ה בסעודה אמר אדוני זקני, אדוני אבי מורי זקני, מורי ורבי רבנו הזקן, נקודותיים, ביום ב' דחג השבועות תקכ"ח בסעודה אמר כבוד קדושת מורי ורבי המגיד ממזריץ'. זאת אומרת, זה אחד אחרי השני מעבירים, כן? את מה שאמר הראשון, צמח צדק. מה שאמר רבנו הזקן, מה שאמר המגיד ממזריץ', מה שאמר וכולי. וספרתם לכם, וספרתם הוא בלשון ספירות ובהירות. וספרתם לכם, צריכים לעשות שיהיה הלכם בהיר. וישען כבוד קדושת אדוני אבי זקני מורי ורבי על זרועות קודשו, וישורר את הניגון של ד' בבות בדבקות גדולה. אחר כך הגביע את ראשו הקדוש ויאמר בניגון של שאלה, ובמה מספרים את הלכם? ותוך כדי דיבור אמר בניגון של תשובה, ב7 שבתות תמימות, שזה ברור 7 המידות, שכל מידה ומידה תהיה כלולה מ7, ו7 המידות עצמן יהיו 7 שבתות, דשבת אינה צריכה ברור. זה כל העניין, זאת אומרת מדור לדור גם פה עבר עניין של מה זה ספירת העומר, ברור המידות, אנחנו יודעים שיש 10 מידות, מחוכמה בינה דעת, לא, 6 מידות בעצם, זה 7 ספירות מחב"ד, אבל המידות ממש זה 7 מידות, שזה מתחיל חסד. מה? מחסד, חסד גבורה תפארת, חסד נצח גבורה, הוד נכון, וסוד, חסד, נכון, חגת, נעים, זהו, חגת ונעים. חגת נעים, מלכות, היא כן, השביעית. כן, נכון. אז זהו, אומר בשבת לא צריך לעשות בירור.